כפי שדיברנו, המיימר הזה, שני המיימורים, המיימר של ליל שבס והמיימר של יום שבס, כל אחד, הם שני מאמורים דומים, אבל הם שונים. כל אחד משלים את השני, פשוט אי אפשר אחד בלי השני. יש עניינים שהרב אמר בליל שבס ולא אמר במוצי שבס, דברים שאמר במוצי שם בליל שבס. וגם כלולוס המיימר, כשנכנסים לזה, רואים שהכלולוס המיימר גם כן יש הבדל בכלולוס הניקודה של המיימר בין, בין, בין הליל שבס ומוצי שבס. פעם שמעתי מרבי יאיר לפני הרבה שנים, אז גם הוא אמר ואותו, אמר שהבוסי לגניס, כשהרב אמר את הממורים שתי פעמים, קרה כמה פעמים, שהרב אמר בליל שבס ובמוצי שבס, אפילו פעם היה שהרב אמר שלוש פעמים, אז הוא אמר שהיו שנים שהמיימר של מוצי שבס היה ממש כמעט מילה במילה כמו המיימר של ליל שבס, והיו שנים שזה היה מיימר אחר לגמרי. כך הוא התבטר. שייטו לא אמר על איזה שנים, רק ככה זה רק זוכר בזה פעם. פה אני חושב שהמיימר של חוף א' אפשר להגיד שזה נכנס לקטגוריה של המיימורים שהם שני מיימורים. זה נראה שתי מיימורים דומים, אבל הם שני מיימורים. זה שני... יש פה שני כיוונים, אפשר להגיד. זה משהו מאוד פלא, אף על פי שזה ממש נראה שזה אותם עניינים, אבל כשאנחנו נכנסים לעומק, רואים שיש פה שתי נקודס. נראה את זה בהמשך בעזרת השם. אוקיי, בואו נתחיל עם הסוגיה שהוא מתחיל את המיימר. אז בסעיף י' הרי הרב פרידיק הרבה מתחיל לבאר את הטעם השלישי, למה נקראים בשם צבויס. שתי הטעמים הראשונים, זמן והסקללו, זה הקדום אל הוידה, כמו שאומר. אבל הוידה עצמו זה צובו, חיל, פסוס נפש. זה הוידה גופה, שיהודי יוציב את השם בשביל להילחם ולעשות את העולם, דירה להסבורך, להפוך להסקפי ולהסבכה. זה כל ההמשך של בוסי לגני. ועל זה הולך עיקר ההמשך, ועל זה הולך עשר פרקים הבאים. אז כאן הוא הולך להתחיל להסביר את העניין של ציוויס השם. הוא להסביר שציוויס השם קשור עם השם צבויס. הזכיר את זה כבר גם בסעיף הקודם ברמז. כאן הוא אומר את זה יותר מפורש. שהשם ציוויס השם קשור עם שם צבויס, שזה אחד מהשבע השמות שאינו נמחוקים. ואז הוא מביא שהשם צבויס לא נזכר בתורה. נזכר רק על ידי נביאים. כן? תורה נזכר רק ציוויס השם על ישראל. אז כמו שהרבי מדייק, בפרט במוצי שבס, במים הוא מדייק עוד יותר בפרוטיוס, כאילו שיש פה כמו סתירה כזאת. מצד אחד אומרים שכל הסיבה למה בני ישראל נקראים ציוויס הוויה, זה בגלל שנשתלשלו מהן, בגלל שלמיילו יש צבויס, וכל מה שיש למיילו משתלשל בנשום מלמטה. אז זה שיהודי יצובו, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא צבויס. ויחד עם זה, בפייל, בני ישראל נקראים ציווי סוויה בזמן מישה, ואף על פי כן, השם צבוי, זה יתגלה רק אחר כך, בזמן הנביאים. מה ביום? ואז הוא נתחס להסביר שהשם צבוי זה שם שקשור עם מלחומס. צריך קודש ברוך הוא. מה השם צבוי למיילו? ומזה מובן איך העניין הוא למטה. זה כל העניין. בחסיד הזה לוקחים את הכל... מסבירים את העניונים בשורשום למיילו, ומזה משתלשל בנפש אדם למטה. ואחרי זה אומרים הפוך, מלמטה אנחנו לומדים על למיילו, זה כל חסיד הזה, זה מבשורי איך זה לעיקר, זה הולך מלמיילו למטה, למטה למיילו. אז מהליכוס אפשר להבין באנשומה, ומאנשומה נבין על הליכוס. כמו ללמד ונמצא לומד, זה אנחנו נראה פה במיימר. אז מה אומרים להגיע לשם צבויס? אז בשם צבויס יש את העניין ש... שהמדרש אומר, לפי מייס היה אני ניקרו. פרידיק הרבה מביא במיימר את המדרש הזה. המדרש אומר, לפי מייס היה אני ניקרו. הקדוש ברוך הוא נקרא לפי המעשים שלו. וכל שם זה מבטא מייס של הקדוש ברוך הוא. מה צבויס? כשאני נלחם עם רשויים, אני ניקרו צבויס. מתי הקדוש ברוך הוא נקרא צבויס? כשהוא עושה מלחומס עם הרשויים. אז הוא מביא מה שכתוב בקבולה, ספר שער יוירו, לא של עמית אל הרבי, כן? שער יוירו של רבי יסף גיקיטיליה, הוא היה מהמקובולים הראשיינים, הוא היה מהמקובולים לפני 700 שנים, אחרי הרמב"ן, בתקופות האלה, מהראשיינים ממש, מגרשיין המקובולים. תלמיד רב חיים הבא לפי, הוא היה מהגדל המקובולים. הקופונים הזו הוא,
זה ספר מפורסם, אפילו אריזל דיבר, כידוע שהמקובלים תמיד דיברו, שער יוירו זה המפתח לתרס הקבולה. הוא נחשב לאחד מהספרים היסודיים. הקופונים, מה אומר השער יוירו? הוא מסביר בספירס. המדרש מדבר באותיות של מדרש. כשבורך עושה חסד, נקרא קייל. כשבורך עושה גבורס, הוא נקרא אליקים, דין. כשעושה רחמים, הוא נקרא הוויה. כשעושה מלחומס, הוא נקרא צבויס. אבל הקבולה, השער יוירו, מוסיף את זה בספירס. כאילו. אז איזה ספירה? אז הוא אומר שצבויס קשור עם ספירס נצח והויד. כך כתב בשער יוירו, נצח והויד. עכשיו, בפייל, בכל ההמשך הוא ידבר רק על נצח. הוא לא מזכיר אלוהיד מילה אחת. עד כמה שאני זוכר, אולי כן הוא מזכיר אחרי זה בסוף איזה ועוד. יכול להיות שבסוף ההמשך הוא כן אומר איזה ועוד. כמדומני שכמעט לא נמצא בבוסיליגני ביור בנגיע להויד. יש כן במקומות אחרים. יש בפסח תושינטס, בפרידיק הרבי, יש ביור באריכוס, למה נצח והויד, למה העניין של ההויד גם כן קשור עם המלחומה, עם הווידה של, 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 של קבול הסייל, שצריך להיות סוף זמן הגולוס. מוסבר העניין של הויד. אבל פה במים מדבר בעיקר על נצח, עד סוף המים מדבר על נצח. הקופוני. אז מה, אז מה, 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 זה כתוב באפריק הרב, אז זה אומר. ואז, מה המשך העניינים פה? אפריק הרב מסביר שהשם צבויס זה שם של מלחומה. נשאלת השאלה, לחיירה, מה הקשר בין נצח למלחומה? חיירה, מה השאלה? ודאי, נצח קשור למלחומה. מה זה קשור אם לא למלחומה? מלחומה, מנצחים. השאלה לא כל כך ברור, מה השאלה? פרידיק הרבי שואל, לא, לא, צריך להבין מה העניין, למה המלחומה קשור עם מידס הנצח? ודאי, עם איזה מידס יהיה קשור אם לא עם נצח. אבל אחרי העוונה של המיימר אפשר להבין לכם מה השאלה. זאת אומרת, במלחומה יכול להיות כמה סיבות. לא תמיד זה נצח. יש כמה טעמים למלחומה. במלחומה יש כמה... כאן יש עניין מיוחד שהמלחומה זה בשביל הנצח, זה עניין מיוחד. אז זה נראה בהמשך המים. אלקופונים, מה הסעיף פה אומר? שהשם צבוי זה שם שקשור עם מלחומה, וזה קשור עם ספירס הנצח, וציווס הווי, יהודי נקרא צובור, איש צובור, בשביל העבודה הזאת לנצח את המלחומה. ואז הפרידיק הרבי ממשיך כל הסעיף ואומר, שבשביל לנצח זה משהו עצום. יש כמה סוגים של מלחומס. יש מלחומס שזה בשביל לשלול שלל ולבוס בז. מלחומס שהבן אדם עושה בשביל להרוויח משהו, שאז הוא לא משקיע את כל הנפש שלו, אז הוא יעשה חשבון, ולאו דווקא מלך, יכול להיות גם שרים. מלחומס כאילו יש בכל מיני סוגים. יש מלחומס כדי להרוויח משהו, אז זה חשבון וזה מוגבל. זה עדיין לא נצח. יש אבל מלחומה בשביל לנצח. הוא אומר שמידס הניצוחן יש רק או אצל חוכם גודל, כמו שהוא מביא את הגימורה, בפרידיק הרבי, הרבי לא מדבר על זה כמעט. בכלל, הוא מזכיר את זה ממש ברמז. יש אצל חוכם גודל, הגימורה אומרת שתלמיד חוכם נויקר ונויתם כנוחוש. אצל תלמיד חוכם יש את העניין של נקומר. חז ושולם לא נקומר כפשוטו, של מידס רויס, זה לא שייך. להפך, הוא מתכוון לנצח. זאת אומרת, תלמיד חוכם שהוא חוכם אמיתי. מה חוכם אמיתי, חוכם מקויח, מה הביטול? הוא תלמיד חוכם, שמאיר אצלו החוכם, מאיר אצלו הביטול, אין לו שום חס ושלום, שום דבר אגואיסטי, שום דבר אנוכי, הוא לא לגמרי, לגמרי לא חושב על עצמו, הוא חושב רק על האמת. אז אצל תלמיד חוכם כזה, יש נצח, שאם הוא מרגיש שהדברים הם לא כמו האמת, אז הוא הולך מלחומס ובאופן של ניצחון. מעין, זה דבר שאנחנו יודעים את זה, מעין, אולי קשה לדבר על זה פה בתומו שלה, אבל זה ברור שאצל הרבא, ראינו את זה בעיני בוסו, את המלחמות שהרבא נהיה, וילחם מלחמת הווי וינצח, כמו שהרבא אומר בנון בית. את המלחמת שהרבא נלחם, יהודי, שטוחי, מלחמת, זה מלחמת של, של, של מלחמת אמיתים. מלחמת שהרבא נלחם על דברים של דקוס לדקוס. יש אנשים בשסמייסל לא הבינו למה הרבא צריך להילחם כל כך, על כל מיני פרטים. יש, היו אנשים שחשבו שזה לא כל כך נגיע, וראו ממש, אז פה במים ובסעיף אפשר להבין את הנקודה הזאת. שיש אצלו את הניצחון, כי שם זה כל דבר נגיע בעצם הנפש. על דרך זה אצל מלך, עד הרבי, כמו שהרב אומר במים, דווקא אצל מלך, יש את זה בעיקר, כי אצל מלך יהיה מאיר עצם, מלך זה עצם, מלך זה עניין עצמי,
יא, ואצל המלך נרגש איך שאצל איך שזה ברצון שלו, איך שזה האמת ואי אפשר להיות באופן אחר. יא, ובגלל שנרגש אצל האמת ואי אפשר להיות באופן אחר, ולכן דווקא אצל המלך יש מידת הניצחון. ושמה יש מלחמה, שהמלחמה זה לא בשביל להרוויח משהו פרטי. זה מלחמה בשביל להיות ניצחון. שיתגלה האמת, שאי אפשר להיות באופן אחר. זה על דרך כמו שאומרים בחסידות, ונגיע לעניין היחידה, כן? יחידה שבנפש. שביחידה שבנפש נרגש שאי אפשר להיות באופן אחר. למה יהודי הולך על מסירות נפש? נרגש אצלו, אי אפשר להיות באופן אחר. זה מידת הנצח שיש בנפש אצל יהודי. בהרגש העצם, יש, בעצמיות של יהודי נרגש שיהודי לא יכול להיות נפרד מליכוס. ושם נרגש שכל דבר קטן ביותר זה, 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 זה מפריד אותי מליכוס. ולכן יהודי מצד יחידה שבנפש, הוא ילך על מסירות נפש גם על דבר הכי דק, הכי קטן. כי מצד יחידה שבנפש נרגש שהכל זה עצם. אז זה בעבידה העניין, אחרי זה נראה איך זה בעבידה. כמה מדברים ונגיע לכלולוס הכוונה של דירה בתחתנים, של הגאולה, של משיח. אז זה אומרים שהניצוח, מה שאומר נצח ישראל, לא יישקר ולא ינוחם, שכשהקדוש ברוך הוא, כשמגיע למים מדומצב של נצח ישראל, שזה הניצוח של קדושה לגבי קליפה, הניצוח של העיר לגבי החשך, הניצוח של כלולוס העניין של הגאולה לגבי הגולוס, שעל זה אנחנו נמצאים עכשיו בסוף זמן הגולוס, כמו שהרבא מסביר בסוף המים, שזה הוידה שלנו עכשיו. אז העניין הזה נגיע בעצם של הקדוש ברוך הוא, ובמילא זה משתקף גם אצל יהודי, שזה נגע בעצם של היהודי, שלכן צריך להיות עבדה באופן של מסירות נפש, כמו שהרב אומר בסוף המאמר. ולכן בשביל העבדה הזאת, מכיוון שזה נגע בעצמיות של הקדוש ברוך הוא, שלמעלה מכל העניינים, לכן המלך מבזבז כל היצרס. כאן יש בזבוז היצרס. אז כמו שהרב אומר, זה לא רק שהוא מראה את היצרס, ולא רק שהוא נותן משהו מהיצרס, אלא זה מבזבז, ביזבוז, ביזבוז זה בלי חשבון זה לגמרי. ולא רק יצר שלי, אלא יצר סביסה, ואביסה סביסה, דויר החדר. כל הפרטים האלה, הרב יסביר בהמשך המיימר, באופן נפלא, איך שכל פרט נגיע בנים, שזה לא סתם משל יפה. כל פרט במשל נגיע בנים שלו. כן? עוד יותר הוא אומר, לא רק היצר שהוא נותן, אלא אפילו מה שלך היום מנגד. הרי דבר עצום יותר, מלך נותן את החיים שלו. זאת אומרת שהניצוח מושרש בלושן המיימר של הפרידי כרבא, ביהודה א' בפרק הזה הוא אומר, כי העניין של ניצוח מושרש בעצם של המלך למיילו מחייב הגלויים. זאת לא רק למיילו מהאיצרס, למיילו גם מחייב הגלויים. מה הפירוש חיים של המלך? חיים של המלך זה הדבר הכי חזק שיכול להיות. יש משהו יותר חזק גם מהחיים של המלך, שזה העניין של הניצוח. עד כדי כך. ולכן מה של חיים מנגד כדי שצריך המוכל. עכשיו, שאלה היא... מדברים על זה, על הקודש ברוך הוא, מה הולך פה? מה כאן העניין? הרי יש פה מן הקוצה לקוצה. זה הבעיה של המיימר, שעל פי זה מובן, כל החלק הראשון של המיימר, שהרבי נכנס בכל האסכולה של השמס. כי אם אתה מתבונן בעניין פה, אז הרי יש פה שתי קצוות, מעמק רום לעמק תחס. מצד אחד אנחנו אומרים, שמדברים על אחד מהשמס, שבע שמש שאינו נמחוקים, אבל מהשמש גופה, לחיירה, לא השם הוויה, שזה שם מועצת. דווקא מדברים על שם צבויס. ששם צבויס לא נזכר בתיר. משמע שמהשמש עצמם זה מהשמות היותר נמוכים. בפרט לפי מה שאמרנו מהמדרש, שזה שם שקשור עם מלחומס. אז בוודאי, מלחומס זה במקום שיש לאום הזה, במקום שיש מנגד. אז השם לחיירה זה... שם שקשור עם, עם, עם הירידה של הקודש ברוך הוא במקום של מנגד, במקום שיכול להיות כזה הלם ואסתר לליכוס. זאת אומרת, בעצם כל השמש זה השפעה לאילומס ולנברואים, סוף כל סוף, כל השמש, למרות שכל השמש מתחילים באצילוס, כל מה אתה מדבר על זה, אבל השמש כולם סוף כל סוף משפיעים בעולם. אבל בצבויס הפירושו שהוא משפיע לא סתם, במקום של מלחומס, במקום של מנגד. וגם בספירס, נצר ואויד זה, ספירס היותר נמוכות. זה הצד אחד. ולא נזכר בתירה, רק נביאים אחרינים וכו'. הצד השני זה, מה אתה אומר? שדווקא העניין הזה, זה נגיע לקודש ברוך הוא במקום הכי עמוק.
דווקא העניין הזה של צבויס, העניין הזה של נצח, זה מושרש בעצמו של הקודש ברוך הוא, למעלה מכל הגילויים, עד כדי כך שהוא מבזבז כל היצרים, זה מה שלחי ומנגד בשביל הנצח. זה מאוד אפשר. מה הולך פה? זה שם הכי תחתון, ויחד עם זה אתה אומר, זה ניגע במקום הכי עליון. איך שתי הקצוות האלה הולכים ביחד? אז הרב בא ואומר שהתירוץ על זה, הפרידיק הרב מרמז, זה רק הרב יכול לעשות כזה עומק, כן? שהפרידיק הרב בזה שהוא הביא את המדרש, לפי מייס היה ניקרו, בזה הפרידיק הרב בא לתרץ את השאלה הזאת. יש פה עבורת עצום. כשאתה לומד את המים של הפרידיק הרב בפשטוס, מה הוא מביא? סתם, המדרש בא להביא, הוא מביא מוקר שצבויס קשור עם מלחמס. זה כל מה שהוא רוצה להביא, כן? שם צבויס, שם של מלחמס, כי כתוב במדרש, מה יש אני ניקו? שאני נלחם עם הראשון, אני ניקו צבויס, זה הכל. הרב אומר לא. במדרש הזה אנחנו מקבלים ביור עמוק בהבונה איך עובדים שתי הקצוות האלה. איך יכול להיות שם שקשור עם תחתן שאין תחתן למטה ממנו, שם שקשור עם מלחמס, עם נגד, עם לאום הזה, ביחד עם זה מה נמצא בהשם הזה? נמצא עצמוס ומהוס שלמיילו מכל הגילויים, למיילו מהיצרס, למיילו מחיים הגלויים, עד כדי כך שמה של חיים ונגד. זה מובן על פי המדרש לפי מייס אני נקרא, ועל זה הולך החצי הראשון של המים. זאת אומרת במילים אחרות, שאם אנחנו נבין את העומק העניין של השמס, כלל שמס, לא רק שם צבויס, כלל שמס, אם נבין את העומק העניין של שמס, אז על יסוד הזה אנחנו נוכל להבין גם כן בנגיע לענייננו, בנגיע למידת הנצח. Yeah. במיימר של שבס, ליל שבס הרב לא אומר את זה כל כך מפורש, שזה הביו, שזה הסיבה. Yeah, הוא אומר את זה בקיצור, אבל במיימר של מוצי שבס הרב אומר מפורש, yeah, שכל האריכס הביו בנגיע לשמס זה בא לבאר. הוא אומר בהתחלה של סעיף בייס, התחלה של סעיף ד' בעצם, טוב, יש פה כל מיני, יש פה בנוסח החדש, בהתחלה של סעיף ד', הרב אומר, להובין בעומק יסר עניין השמס, במוצי שבס אני אומר, בדף למד ה' בקויפצים, להובין בעומק יסר עניין השמס, שעל פי זה תובן גם המיילה שבשם צבוי, שהוא במידס הנצח שמגז בעצם הנפש. זאת אומרת, למה אני הולך עכשיו, אומר הרב, למה אני עכשיו הולך להסביר לכם כאן סוגיה שלמה בעניין השמס, זה לא סתם דרך אגב מביא את העניין, זה ניגיע על ידי ההבנה בעניין השמס, אז על ידי זה נוכל להבין בעמק יסר המיילה שיש במידת הנצח, שזה ניגיע בעצם הנפש, למרות שזה נצח, למרות שזה צבוי, למרות שזה דרגה לחייה נמוכה, אף על פי כן זה מושרש במקום כל כך עמוק, עד כדי כך שהוא מבזבז כל היצרים, זה מה שלחי מנגד. ברור? עכשיו ניכנס לפרוטי הביור. מה הרב מסביר פה עכשיו? אז אומר ככה, אומרים לפי מייסה יעני ניקרו, אז בלושן הזה יש שתי הופכים, מייסה, מייסה זה מראה על חיצניאס, מייסה זה לבוש חיצני, לבוש המייסה, זה מראה על עניין של, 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 של צמצום, של ירידה, של, של פירוד, לבוש הנפרד, גם למיילו, כשאומר מייסה זה כאילו יוכל הקודש ברוך הוא, זה יותר אפילו מדיבו, עניין של פירוד. לידור גיסא, הוא אומר, אני ניקרו. אז הרב מדייק, אני. שבתוך המייסה נמצא אני. זאת אומרת, כאן כבר בלשון הזה גופה, אתה רואה שיש פה חיבור בין הדבר הכי גבוה עם הדבר הכי נמוך. האני, העצמוס, נמצא איפה במייסה. וזה העניין של שמס. אז במיימר של מוצי שבס יש פה עריכות שלמה, שזה כל סעיף ג', שהרב בליל שבס לא דיבר על זה. להסביר כלולו זה העניין של שמס. ביור נפלא, שנדבר על זה יותר מוכר, כשנגיע למים של מוצי שבס. הרב נותן ביור נפלא, כלולו זה העניין של שם בכלל, הגדר של שם, שבשם רואים שתי קצובס. מצד אחד, שם זה לאזולס, כל עניין השם זה רק בשביל השני, לעצמי אני לא צריך שם,
למה צריך שם כדי שהשני יקרא לי? מצד שני, כשקוראים לי בשם, אז כל העצם פונה. לא רק חלק, לא רק ההורא. כל המהות של הבן אדם. סיפור הידוע עם הצמח צדק. שהוא אמר, זיידה. אז כל הזיידה, זה לא חלק, זה כל המהות. אז זה שתי הקצוות שיש בשם בכלל, וזה בעזרת השם נחזור לזה כשנגיע למים של מוציא שבת. כאן הרב הולך ישר לעניין השמס למיילו. הוא אומר, ונגיע לשמס, מה אנחנו אומרים? מה הגדר של שמס אצל הקדוש ברוך הוא? אז יש את המדרש, מי קבע אלוקינו בכל קוראינו אלוב? אומר המדרש, אלו ולא ילמידו איסוף. אלו ולא ילמידו איסוף. זאת אומרת, כשיהודי מדבר לקדוש ברוך הוא, אז למי הוא מדבר? לקדוש ברוך עצמו, לא למידות שלו. אבל הרי השמס קשורים עם ספירס. כל שם, אמרנו קודם, הוא הביא מהשאר היוירו. כל שם קשור עם ספירה מסוימת. איך מסבירים את שתי הדברים ביחד? מצד אחד אתה אומר אלו ולא ילמיד איסור. אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, מתפלל לקדוש ברוך הוא, לא לעמידה שלו. מצד שני אומרים שהזין שמס הם זין מידס, זין ספירס. איך שתי הדברים האלה הולכים ביחד? אז קודם כל, כדי להבין את זה, אז יש שתי אקדומס פה. אקדום אחד זה שבהמקובולים היה מחלקס בין המקובולים. יש פה שתי דברים, פשוט אקדומס, כדי להבין פשוט פשט במים. יש מחלקס המקובולים. המחלקס הוא בין הרמק והריזל. יש מביא פה במים, מביא את זה פה בקיצור, אבל זה מחלקס שצריכים לדעת כדי להבין פשט. יש מחלקס בין הרמק והריזל. מה המחלקס? הרמק אומר שהזיין שמס, הזיין שמס, זה על הארס, הרי הספירס יש ארס וכלים. כן? כל אחד יודע, זה אלו ויש אוכסידס. כל הספירס יש ארס וכלים. אומר הרמק, שהזיין שמס, מה שהמדרש אומר, כל חסד, הליקים זה גבורה, הווי זה רחמים, נלחם עם הראשויים זה נצח, או את כל השמות האלה, אדנאי זה מלכוס וכו'. אז אומר הרמק, מה הכוונה של המדרש? הוא מתכוון על הארס, לא על הכלים. זה מה שהרמק אומר. למה הרמק אומר ככה? זאת אומרת שאיפה, כשאנחנו אומרים שמס של הקדוש ברוך הוא, כל הזין שמס, אנחנו לא מדברים על הכלים של הספירס. למה אומר הרמק בפשטוס? כלים זה יש, כלים זה מציאס. איך אתה יכול לקרוא להכלים שמות? וזה קשור עם אילוב ללא למידו איסו. אנחנו הרי מתפללים אילוב, לא מתפללים למידות. המידות זה כלים. וזה הפשט, זה איך שהרמק מתרגם את המילים אילוב ולא למידו איסו. לפי הרמק, הפירוש אילוב ולא למידו איסו זה להאור ולא להקלי. ובהאור יש זיין ארס, שזה הזיין שמס, בכל אור, כל ספירה, כל כלי יש לו אור מיוחד, שזה שם קייל, שם אליקים, שם אדנאי, וזה השמות, זה העיר שמתלבש בהספירה. ועל זה הולך העניין של לא ולא למידי סור לפי הרמק. זה שיטס הרמק. האריזה על חולק על הרמק. והאריזה לא אומר, זה לא נכון. האריזה לא אומר, ארס, העיר בכל הספירה הוא שם הוויה. עיר הקו זה שם הוויה. ועיר הקו הוא זה שמתלבש בכל הספירס. ועיר הקו הוא עיר פושוט. ובמילא, השם של העיר זה רק שם הוויה. זה אומר האריזל. ואיפה נמצאים אם ככה כל שאר השמס? בהכלים. לא בעיר. זה שאומרים שכל זה חסד, הכוונה כלי החסד. זה שאומרים שאלוהיקים זה גבורה, זה כלי הגבורה. תפארת זה שם הוויה. בתפארת גם העיר וגם הכלי זה הוויה. זה חידוש בתפארת. תפארת לא רק העיר הוא הוויה, גם הכלי הוא הוויה. למה? זה מיוחד, בתפארת זה קו אמצעי, מחבר, יש לו מיילה של פשיטוס, לכן בתפארת גם הכלי הוא הוויה. זה אומר האריזל. עכשיו זה אריכס במיימור ובחסידס, מדברים על זה, בסמכי, בתשרי, בהרבה מקומות. קוטטר, אל תראה, מדבר על זה. אלקופון. זה אומר האריזל. שאלת השאלה, לפי האריזל, איך אתה יכול לקרוא שמס על הכלים? איך זה הולך עם אילו ולא למידי סוף?
שם קייל זה הקיילים של חסד. אז כשאני אומר קייל בתפילה, אני מדבר לכלי החסד. הרי זה היפך מה שכתוב במדרש, אילו ולא אילו מידי סוף. המדרש רוצה לשלול משהו. וכי יראה מה הוא שולל? שולל קיילים. אז איך אריזל מסביר את זה? איך מסבירים אילו ולא אילו מידי סוף לפי קבלת אריזל? על זה הגיע בעל שם טוב, והבעל שם טוב פירש. לחייר הבעל שם טוב הוא לא חולק על אריזל, הוא פשוט מפרש את אריזל. הבעל שם טוב הזה לא נמצא בכספי הבעל שם טוב, וסתוס בספרי הבעל שם טוב, זה נמצא בלקוטי תורה. Yeah. זה הבעל שם טוב של חב"ד. Yeah. הבעל שם טוב נמצא בלקוטי תורה. Yeah. תורה פרשת בהר, במים רשפסייסאי, אל תראה במביא בשם הבעל שם טוב, ויש אחרי זה באיסופס לויקרו, לקוטי תורה, מים הידוע, מפורסם, סתם יש בחורים שלמדו את זה, לאהוב עם מה שקוסו בעצריס חיים. מכירים את המיימר הזה? מיימר נפלא של האלטר רבי, ששם נמצאים כל היסיידס של קו, רשימו, כל מה שאנחנו לומדים בהמשכים, יהיה מיוסד על המיימר. לאהוב עם מה שקוסו בעצריס חיים ונגיע לצמצום. שם הוא מסביר כל הסוגיה של צמצום קו ורשימו. וזה הכל מיוסד על ועוד של הבעל שם טוב. מה הבעל שם טוב אומר? הבעל שם טוב אומר, לא כמו הרמק. הרמק, אנחנו, הבעל שם טוב, הרי ידוע שהבעל שם טוב פסק כמו אריזל. אנחנו לוקחים את קבלת אריזל. חסידס לקח את קבלת אריזל. מה אומר אריזל? קיילים. אבל אחר, אילו ולא אילו מדי סוף. אז כאן מגיע החידוש של הבעל שם טוב מיוסד על הסוגיה של שרש הקיילים. זה ברוך השם שבדיוק למדנו את זה עכשיו. Yeah. שרש הקיילים זה למיילו משרש העיר. שרש הקיילים זה מהרשימו. כן? זאת אומרת, שיש, חוץ מהעניין, שיש את האור שמתלבש בהכלי, שעל זה הרמק דיבר, ועל זה אריזל אומר שזה שם הוויה, זה לא שמש, זה שם אחד, זה שם הוויה וכל הקיילים. יש אבל שרש הקיילים עצמם. מאיפה הגיעו הקיילים? מאיפה נולדו הקיילים? הכלים הגיעו מאיפה? מהרשימו. מה הפירוש שהכלים מגיעים מהרשימו? קופונים בקיצור הנקודה. שבאין סוף, לפני הצמצום, אז יש לא רק עיר. אריזל אמר שיש לפני הצמצום הויו עיר אין סוף ממה לכל המציאות. זה אריזל אמר. כשהסתלק העיר, כשברוך הוא רצה לברוא את העולם, אז הוא סילק את האור. היה איסלמוס, צמצום שלו כיפשו אותו, אבל היה צמצום. האור נכלל במוער. אין יותר גילוי. מה נשאר? חול עולמו קימפונים. ככה לושן של אריזה. נשאר חול עולמו קימפונים. מה זה החול עולמו קימפונים? אז אריזה לא הסביר. אריזה לא אומר רק חול עולמו קימפונים. יש הגוי, שנכתב על ידי התלמידים. Yeah. אריזל, בחיים ביטל, כפי שנראה, הוא לא שמע את זה מאריזל, ולכן הוא לא כתב את זה. אבל יש הגוי שנכתב אחר כך, עדיין התלמידים, יש אמרים שאריזל אמר את זה לפני שרב חיים ביטל הגיע, ולכן רב חיים ביטל לא ידע מזה, לא, yeah. ולכן זה כתוב רק בהגוי שם. והגוי כותב, חולו לאו דווקא, אלו ניש הרשימו. זה כל היסוד של הסוגיה של רשימו שחסידס מדבר. זה הגוי הזאת, כל עולם דווקא ניש הרשימו. מה זה הרשימו הזאת? אז לא מוסבר יותר. יש ספר עמק המלך, שזה לא היה אמיר חיים איתה, זה עם תלמידים אחרים. יש, היה אפילו מחלקס על הספר עמק המלך, אם מותר ללמוד את זה, לא. למה יישא בר שם טוב, בפירוש, הכניס את הספר הזה לתוך החסידס, ואומר שזה ספר שכן קשר. הרב דיבר על זה, אני זוכר, הייתי שם בפברנגן, משווס ממחס, ומיימר וחוכמה מיין תימוצי, הרב אז דיבר על זה, על העמק המלך. והוא מסביר את הסוגיה של רשימו. הוא אומר שמה זה הרשימו? הרשימו זה כח הגבול שבאין סוף. מבחינת אייסיאס. וזה שרש הקיילים. כן? זאת אומרת, שהקיילים יש להם שרש חוץ מזה, חוץ מהאור שמתלבש בהכלי, שזה הגילוי.
שמאיר בתוך הכלים של הצילוס, הגילו של הקדוש ברוך הוא, אור הקו, שמאיר בתוך הכלים, חוץ מזה, יש לכלים עצמם שורש בפני עצמו, שזה מכוח הגבול שבין סוף. ועל זה מוסבר הריחוס במימורים של הרב נשמע סעידן הרבה פעמים, שהשיר של כוח הגבול שבין סוף יותר עמוק מאיר הבלי גבול. הכוח ההלם, גבור יותר עמוק מגיע וחסב. לפני הצמצום, שרש הגבור זה למעלה משרש החסודים. שרש ההלם למעלה משרש הגילוי, שרש הרשימו, זה יותר עמוק בעצם. יכולתי שלא ילו, זה מושרש במקום יותר נעלה, יותר עמוק. ועד הרב, לפי זה יוצא ששרש הכלי למעלה מהיר. ועל פי זה מסביר הבעל שם טוב, מה שכתוב בלושן שאומרים בזויה בערב שבת, בפוסח אליהו, אומרים, וקדען תסתלק מנהיו אשתו ארוכו לו שמון כגופה בלוי נשמוסה. כן? שכשהאנט, מי זה האנט? האנט זה הקו, העיר. כל הפוסח אליהו מדבר על הקו. כשהאנט תסתלק מנהיו, כשהעיר הקו יסתלק מהכלי, אז הכלים יישארו כגופה בלוי נשמוסה. מה זאת אומרת? אם הכלים, כל עניינם זה רק מהעיר, אילו יצא, היינו אומרים, בפשטוס, כפי שהבינו לפני זה. כפי שחשבו בלי האריזה, בלי הבעל שם טוב. כשהכלים מגיעים מהעיר, אז אם האנט, אם העיר מסתלק, איך הגוף, איך הוא נשאר כגוף, איך הכלים נשארים? איך יש להם קיום? כל איסאבוס הכלים זה מהעיר, ככה חשבו. אז אם ככה, ברגע שהעיר הולך, על דרך כמו שאלת הרב אומר, משאר הערכת ואמונה. שהדבר הבא היא הולך מהניברו, אין יותר ניברו. גוף ונפש, הגוף לא מגיע מהנפש. אז כשהנפש הולך, הגוף נשאר. במשך זמן הקופונים. אבל בניברו ודבר הבא, היא אמרה אל תרבה, כל מציאות הניברו זה הדבר הבא, הדבר הבא הולך, אין יותר ניברו. מה אומרים בנגיע לכלים? הם נשארים. השתוערו. כגוף ובלי נשמעו זה. כלים מתים, בלי חיוס, בלי אור. אבל יש כלים גם בלי אור. איך יכול להיות? זה ראי שהכלים יש להם מוקר בפני עצמו. וזה הראשי מוקח הגבול שבין סוף. אומר הבעל שם טוב, זה מה שהאריזה להתכוון. כשהאריזה למר, שהספירס, הכלים נקראים בשם שמס, שמס הם הכלים, שם כל זה כלי החסד, ועל דרך זה שם צבוי, זה הכלי של נצח, איך כלים, זה מדי סוף, אבל הכוונה היא לשרש הכלים. האי הוא העצם שנמצא בהכלים, שזה הרשימו, זה הכח האינסוף, זה כח העצמות, ובמילא זה הפשט אילו ולא אילו מדי סוף לפי הבעל שם טוב. הכח, שרש הכלים, זה הבעל שם טוב. אז מובן שהביור של הבעל שם טוב זה ביור יותר עמוק מהרמק. לפי הרמק, מה זה השמש? איר, גילוי. לפי הבעל שם טוב, מה פירוש שמש? שרש הכלים. שרש הכלים זה דרגה הרבה יותר גבוהה, כמו שאמרנו עכשיו. זה בחינה יותר, זה לא הגילויים, זה בחינה יותר עצמית, יותר נעלית, יותר כוח העצם, כוח ההלם, מושרש במקום יותר גבוה, בליכוס יותר גבוה מכוח הגילוי. וזה האילו ולא אילו מדי סוף, בלושן המיימר, כמו שהרב אומר פה, האי הוא שמתחבר עם הגאום מועי. זאת אומרת, השרש הכלים הוא יותר גבוה מהאי הוא שמחיוי. הרב מסביר את זה באותיות מאוד פשוטות. מכיוון שכל הגבוה יסר ירד למטה יסר, אז בפשטות, מכיוון שהכלים יורדים למטה יסר, זה יותר גבול, יותר יש, יותר מציאס, אז ממילא חייב להגיד שהשרש שלהם, שזה כך הרשימו, הוא אותה כיתה. ותקע כך מוסבר בהרבה מימורים, כל העניין. דיברנו על זה כך, וסמך הלב גם, שהאסיאס של הרשימו, לא נוגע בו עם הצמצום. דווקא האסיאס, איר, הצמצום כן נגע בו. הצמצום כן פעל באיזה ירידה. אבל האסיאס, כך הגבול, לא נוגע בהם הצמצום, הם באותו תקף, ולכן הם כלים לקבל את כל הגילויים, וכו' וכו' וכו'. לא ניכנס לכל הסוגיה, זה פשוט להבין תרגום פשט פה במיימר. על זה הרב מביא, שאל תרבה במוציאים כיפור, תוף כופנון ווב, אל תרבה אמר מיימר, שהרב מביא את זה ביום יום של י' א' תשרי, מי קבע אלוקינו בכל קוראינו אלו, ואלו ולא למידי סוף. אמר אל תרבה במיימר, שהרמק אומר אלו ולא למידי סוף, זה האיריס. האריזה אמר אלו ולא למידי סוף, זה הכלים. בעל שם טוב, זה הכלים. שירש הכלים, כמו שאמרנו. הפירוש הפושט אומר אל תרבה, אלו זה עצמוס. עצמוס הוא מאוס. שהוא למיילו מגדר ארץ וכלים, עצמוס הלשון בדיוק אני לא זוכר, עצמוס ומאוס, שהוא כל יהודי, איש פשוט,
בעצם הנפש, כן, יהודי פשוט יש לו, יהיה מרגיש את הפשיטוס העצמוס, מהיר עצמוס העצמוס, והעצמוס הזה הוא נמנע נמנועץ, והוא זה שאילו, ועל זה יהודי מתפלל כשהוא אומר אילו, והוא מתכוון לעצמוס, לא מתכוון לו לאירס, לא לכלים, לא, הוא מתכוון לקויש בורחו בעצמו, והוא זה שמרפי חוילי מבורך השונים וכולי, כל העניינים. אז מה פירוש? תסתכל בפשטוס, תאיים יויים העבוד הזה של אלתר רבי, נראה כאילו שאלתר רבי כאילו שולל, מבטל, לא צריכים קבולה, פירושים, אירס, כאילו, עצמוס אייבשטר, כמו שאומרים תמיד, כן? ברוך השם, גילוי בדר אייבשטר, זה כל האופטו של חסידס, אייבשטר זה עצמוס, לא גילויים, לא שיימס, לא שום עניינים. כאילו שהוא שולל. אז הרב אומר, לא, אלתר רבי לא בא לחלוק חס ושולם. במים השם מוציא שבס, הוא אומר מפורש, יהיה יותר חזק, לא יכחולק על רבי חס ושולם. זה הלשון הרב אמר במוציא שבת. אז אל תרב לא בא לחלוק. אל תרב בא לגלות את העומק של תורת הבעל שם טוב, ועוד יותר, גם של הרמ"ק. בליל שבת הרב אומר שאל תרב מגלה את העומק של הבעל שם טוב. שהחיבור של איור וגם מוי זה בכוח או עצמוס נמנע נמנועז. אל תרב לא בא להגיד עוד פירוש. הוא רק בא לבאר את העומק. או גופה שהרשימו שוקח ההלם יכול להתחבר עם כלים כפי שהם באצילוס, החיבור הזה זה בכוח או עצמוס, צריכים כוח של נמנע נמנועס כדי לעשות החיבור הזה. אז זה הרב אומר בליל שבס. במוצי שבס הרב אומר לא רק איור וגמוי, גם איור וחיוי, בחידוש יותר גדול לחייר באבונה, גם הרמק, גם להגיד שהאירס, גם להגיד את אילוב על האירס, ספירס באויר, גם זה צריכים על זה כוח ועצמו. זה שהאויר יהיה לו עשר ספירס, יהיה לו שמס, גם זה דבר שלא מובן מצד גילויים. חייר אבותו מצד גילויים הרי צריך להיות פשיטוס. מצד גילויים, אין, כמו שלמדנו, כן? גילויים, מצד גילויים, אין, אויר זה פשוט, איך יכול להיות שמס, ספירס, איך פתאום יש ספירס באויר? אז גם זה שהאיר יש בו ספירס, עד כדי כך, שאחר כך הוא מצטייר בהקלים, עם כל הביור של הרמה, אז גם שם צריך להגיע לבוד של נמנע נמנועס, איזה חיבור שמגיע מצד העצם. אז אל תראה בגילה את העומק של, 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 של קבולה, והעומק שתרס על השם טוב. וזה הרב אומר פה במיימר, דבר נפלא, אם זה אנחנו נסיים לפחות היום, אז זה הרב אומר פה במיימר, דבר נפלא, יש פה שלושה ביורים באילו ולא ילמידו יסוף לפעיל. הרמק וקבולה, הבעל שם טוב, חסידס הקלוליס, והאלתר רבי חסידס חב"ד. אז הרב אומר במיימר של ליל שבס, אז הרב אומר דבר נפלא. זה לא סתם. יש פה עומק. הרמק זה קבולה. קבולה זה עניין של גילויים. זה עניין של קבולה. עניין הקבולה זה שמס וגילויים. זה כל העניין. קבולה בא לגלות גילויים. הרי ידוע שהרב אומר בקונטרס עניונו של תורת חסידס. ההבדל בין קבולה וחסידס. קבולה זה גילויים. קבולה זה קשור עם... עם, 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 עם חיי, עם, עם אצילוס, עניין של גילויים. בגילויים מדגישים את המיילה של עיר. לכן הרמק אמר שאילוב זה העיר. מדברים לעניין של עיר, זה גילוי, פשיטוס. ולמה? זאת אומרת, לא יורד כל כך למטה. הוא מתלבש בכלים, אבל לפעיל מדברים על עיר. הבעל שם טוב גילה משהו יותר עמוק. הבעל שם טוב גילה את העניין של רשימו. עוד פעם, הבעל שם טוב לא גילה את עניין של רשימו, כמו שאמרנו, אבל הבעל שם טוב הכניס את הרשימו. כן? כמו שאמרנו, אריזל, חיים ויטל לא הביא את הרשימו. הבעל שם טוב הכניס את זה, ולא רק הכניס את זה, הוא בנה על זה את כל היסוד של אילו ולילה מידי סו. מה החידוש ברשימו? אז הרב אומר, חסידס הקלוליס. חיירי, יש להם הרבות, הוא חסידס הקלוליס, מה חסידס הקלוליס? הבעל שם טוב גילה את העניין של... שהכל זה ליקוס. הבעל שם טוב גילה את כלולוס העניין שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, גם בהלם, לא רק בהגילוי. זה היסוד של תורת הבעל שם טוב. אוכי נאתו כאל מסתתר. גם בעלומת וסתירים יש אייבשטו. ובעיקר באופן של אמונה. ולכן זה רשימו, הלם. אצל הבעל שם טוב, העיקר זה שיהודי יהיה לו אמונה פשוט... זה מה שבר שם טוב גילה, חיסס הקלוליס, שיהודי יהיה לו מונה פשוטה שאין את מלבדת,
ועם האמונה פשוטה הזאת, אז היהודי הוא בכל מקום שהוא נמצא, גם באלומס, הוא תמיד קשור לקודש בור. אבל זה בתנועה של הלם. אז זה דרגה יותר גבוהה, עניין יותר עמוק, הכר, אבל באיפן של תחילס הקלוליס, באיפן של אמונה. רשימו, הלם. אל תראה, בהחסידס חב"ד, אז כמו שכתוב בלשון הידוע שהרב נשמע סיידן כותב, בוא רבינו והמשכו עצם, אתם זוכרים, כן? למדנו את זה בשיחה של חייל ולחלק טס, שאל תראה והמשיך את העצם, בחסידס חב"ד, שם יש את הגילוי, ולכן אל תראה בגילה את אבות הזה של מין החיבור. חיבו בין האיו וגמוי, חיבו בין האיו וחיוי, שזה חודר בתוך הציור גוף. ומה נמצא בתוך הציור? נמצא פה העצם, החיבו, זה בכוח העצמוס נמנע נמנועס. וזה האופטו של חסידס חב"ד, שחסידס חב"ד, כמו שכתוב בקונטרס עניין של תרס החסידוס, שאל תראה בנשום החדושו, הוא המשיך את העניין של עצם, ובגלל שהוא המשיך את העצם, אז נכון להיות מבינים, מגיע העומק שמתגלה העצמוס, שהוא זה, אז מגיע מהמקום הכי גבוה, ואז הוא חודר בפרטים הכי נמוכים, רי פחוי למבורך, כל העניינים שאנחנו מדברים פה. הבורט הזה, עדיין לא הסברנו את המגיד. אנחנו קפצנו בבר שם טוב לאלת רבי. הרבי מביא באמצע הבורט של המגיד. אז את זה אנחנו נשאיר בעזרת השם בשיעור הבא, כן? זה היסוד של העניין, ומזה אפשר להבין אם ככה כל אבות שהרב רוצה להגיע, שעל פי זה שמבינים את אבות שבשמש יש את העצם וזה גילה אל תרב וכו' לכל העניין, אז על פי זה אפשר להגיע לאבות של צבויס, של כל העניין שבשם צבויס נמצא עצמוס, ועד כדי כך שמבאס בזה יצרס ומה שלחיים מנגד, כל המשך העניינים של המים.